תן גז, תן גז. נגיעה. תן גז. נגיעה. זהו. טוב שראית את הבונט. איך אומרים, טובים על שתיים? הנה האחד. אתה יודע כמה שנים יש לי את זה? כן? לא הוצאתי אותו בכלל, הוא קיבל חלודה בגלל שהוא לא היה במים. חביבי. יאללה, טונה ראשונה. תן לה... אבל הספירות עובדות. איך אני מבחין סיבה על הספירה. יאללה. תוך כדי שיפורים. סגור את הדלת שהיא לא תצא לנו החוצה. בקר טוב! איזה יופי. אז עוד לא שפר. רגע, איציק, אנחנו... תן גז, אתה לאט פה. תן גז בשביל ליישר כל החוטים, איציק.